אנשים בולבלים לא מבינים שניסיון העושר הוא לא פשוט. ניסיון העושר הוא לא פשוט. שלמה המלך אומר, עושר, אומר לקדוש ברוך הוא, עושר ורש, אל תיתן לי. אתה יעקב, מה לא ייתן לי? לא עושר ולא עוני. למה? אומר, פן אסבע, וכיחשתי ואמרתי, מי השם? אסבע, וישמן ויבעד. אה, זה אני, כוחי ועוד שם ידי. ופן יברש, וגנבתי. אז תעשה לי טובה, אמצעי. רבותיי, יש מדומיינים וחושבים שעושר זה לא ניסיון. עושר זה ניסיון. אומר רבה, מסילת ישרים, העושר מצד אחד, כך שהמלחמה היא פנים ואחור. העושר מצד אחד, והעוני מצד שני. אברהם אבינו היה עשיר גדול. בהשם ברך את אברהם בכל. אותי אברהם אבינו היה עשיר, והיה לו צאן, הוא בקר, הוא בקנה, הכל היה לו. עשיר גדול מאוד היה. אבל את כל הכסף הוא נתן לעבדו זקן ביתו, הוא היה מושל בכל אשר לו, לא מעניין אותו בכלל. כל הכסף היה בשביל לעזור לאחרים, להציל אחרים, להכיל אחרים, לתת לאחרים מקום ללון. זה היה חייו של אברהם אבינו. הוא אף פעם לא ניחס לעצמו כסף, הוא אף פעם לא רדף אחרי כסף. אם יחוד ועצרוך נע, לא יקח מכל אשר לך ולא תאמר לו, ישרתי את אברהם. לא רוצה כלום. הוא יודע בוודאות שמי שמאכיל אותו ומשקיע אותו ונותן לו זה הבורא יתברך. והוא לא דואג בכלל. והוא עשיר גדול. הוא מסוגל לתת ממה שיש לו לאחרים. הוא מסוגל לראות גם את האחר, גם את החסר.